נתן סרטוטים, נתן דוגמאות, והגרמני עושה טובה שהוא נושם. בסוף הוא נתן הצעה 160 אלף יורו. כן, השוק שלנו הוא שוק יחסית קטן, אבל אתה יודע מה? בזיווד בארץ הם אחת הארצות הכי חזקות בעולם, בזיווד. כן. אין, באופן יחסי למפעלים, אני חושב שאנחנו ראשונים בעולם, בכמות של המכונות. בצד השני? קלמפה אחד או עם שתיים הוא תופס? מה? עם קלמפה אחת או עם שתיים הוא תופס? לא, רק אחד. רק אחד.